מידת הענווה, שאדם לא מתגאה לאחרים, וגם אם אדם יותר מוכשר בעניינים מסוימים, בתחומים מסוימים, שידע שהכישרונות והיכולות שלו זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אז מה לו להתגאות על אחרים אם זה מתנה, ואם הקדוש ברוך הוא רוצה יכול לתת את המתנה הזאת למישהו אחר. אדרבה, שאנחנו מרגישים שיש לנו יכולות וסייעתא דשמיא וכישרונות בעניינים מסוימים, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על הדבר הזה, ולא להתגאות מהיכולות והכישרונות שלנו, אלא להודות לקדוש ברוך הוא. ואדרבה, להרגיש שאנחנו מתבוננים על אחרים שאולי אין להם את הכישרונות האלה, לא להרגיש גבהות וגאווה עליהם, אלא לדעת שהקדוש ברוך הוא נותן את זה במתנה. כאשר אדם מודה לקדוש ברוך הוא ואינו מתגאה על אחרים מצד הכישרונות שלו, זה נקרא מידת הענווה, ועל ידי זה זוכה למצוא חן בעיני אלוקים ואדם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.